אבא, אני רוצה להיות השמה שלך. איפה שאני לא אלך בעולם, אבא, אני רוצה להאיר את העולם. היום הוזמנתי ליער קדימה. לעל האש. הגעתי ליער קדימה לעל האש, ככה פתאום ירד איזה מישהו שם מהאזור שם, ירד עם הבת שלו הקטנה, כזה פז'ו לבנה, ירד מהאוטו, שחק איתה משחקים, היא הייתה בגן של השועים ביער, פתאום לא יודע מה קרה, היא צועקת לו, פאר, איקיה. איקיה, היינו רק אנחנו, היינו כמה, שלושה, ארבעה אנשים שם, מה שהיינו, וכל אחד התעסק באוכל שלו, בזה שלו, אני ראיתי את זה, ישר באתי למטר צדיק, בוא, יש פה מים, תן לה לשתות. אחר כך ראיתי אותה ככה מקיאה, מסכנה, ככה ילדה בת 7, 8, 9. אז הוא כזה, תודה, מה, רחוק מהתורה עליה? אתה רואה, רחוק, אתה רואה אדם רחוק, רחוק, אתה רואה, אין לו שום קרבת אלוקים. אחר כך אמרתי, צדיק, יש לי פה קצת ממתקים וזה דברים, יש לי באוטו, אני בדיוק רציתי לקחת חמץ ככה להורים שלי, לשים ככה בזה, אמרתי לו, בוא צדיק שלי, יש פה כמה ממתקים, צמח עוד אתן לה. הבאתי לו ממתקים. טוב, לא עברו כמה שניות וזה וזה וזה, אמרתי לו, שמה, אם אתה רוצה לשבת לאכול, בוא תאכל. אמר לי, מאיפה נפלת עליי? אמרתי לו, זה לא נפלתי, זה הקדוש ברוך הוא לימד אותי שככה צריך להתנהג לבני אדם. להיות שמה של השם. תאיר את העולם. תהיה כמו השמש. תעשה רוב בעולם. תהיה בן אדם. אני אתמול בלילה, יש לי בחור שרואה איזה סדרה, שהסדרה הזאת זה הורים וילדים, בני תורה שנפרדו. הילד חזר בשאלה. מכירים את הסדרה הזאת? איך היא נקראת? עוד ניפגש. והוא שלח לי חלק, אמר לי, הרב, אתה חייב לראות את זה. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, סדרה חדשה. הרב, אם היה לך זמן לראות, הייתי רוצה שתראה את הסדרה. כמה מוסר הסכל אפשר לקבל, ואני אוהב ללמוד. אני, הילדים שלי פה יודעים, אני תולעת ספרים, אני אוהב ללמוד. אני אוהב לשבת ללמוד. זה השמחת חיים שלי, זה לשבת ללמוד. לדעת, ללמוד. והיה שם קטע, מה זה כאב לי הלב? בחור שיצא בשאלה. מסכן, לא מוצא את עצמו, מבולבל לגמרי. והוא רוצה בסך הכל לדבר עם אחותו. אנחנו, כואב לנו על כולם. אבל אז הוא הרים טלפון לגיס שלו, כי אסור לו לדבר עם אחותו. הם חסידים של איזה, לא רוצה להגיד מי. ואז הוא אומר לו, אני רוצה לראות את אחותי. אז הוא אומר לו, לא, אתה לא יכול לראות את אחותך. ואני התגעגעתי לאחותי. אני עובר עכשיו תהליך, ממש תהליך, אני כבר 9 ימים באיזה תהליך, אני רוצה לראות את אחותי. הוא אומר, אתה לא מבין שאתה לא בן אדם? אומר לו, אבל מה עשיתי? הוא אומר, אם אתה לא בן תורה, אתה לא בן אדם. אם אתה לא חוזר בתשובה, אתה לא בן אדם. אם אתה לא תחזור בתשובה, אתה כלום בעולם. אומר לו, כן, אבל אתה לא יודע מה אני עושה ביום יום שלי. אומר, אתה חוזר בתשובה? יש לך פאות? אתה בן תורה? לא? אז אתה לא נחשב, סליחה. אומר לו, ואני בסך הכל רוצה שתעביר מסר לאחותי. לא, אומר לו, לא, אתה לא מבין שאתה כלום? אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא שונא אותך? אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך? אתה לא מבין שאתה שום דבר בעולם הזה? אתה לא מבין, אתה מת מעליך? ואני ישבתי, ואני הזדעזעתי, שלומי. כואב לנו שילד קצת מתרחק. כואב לנו שחס שלום מתרחק לגמרי. זה כואב לנו אם זה קורה. חס שלום שזה לא יתפול אצלי בבית, אני מתפלל זה כל יום. אני כל יום מתפלל שהקדוש ברוך הוא ישאיר את הילדים שלי בני תורה צדיקים ואוהבי השם. אבל אחרי הכל זה, מה, מבשרך תתעלם? הוא אומר לו, אני בסך הכל רוצה את אחותי. אני רוצה לראות את אחותי. אני רק רוצה לדעת, תעביר רק בתי. אומר לו, מה פתאום? אתה לפה לבית שלי לא מגיע. לפה מגיעים אנשים בני תורה. מה ש... אבל הוא אומר, שנים אני כבר לא הייתי, אני רואה, התגעגעתי לאחותי. הוא אומר, אתה גם שנים לא תהיה. אתה לא מבין שאתה לא נחשב, אתה לא קיים. מבחינתנו אין אותך. עזבת את התורה? תעזב, אין אותך, אתה מת, אתה קדיש. אומר לו, אבל אני, אתה יודע מה אני עובר? אומר לו, מה זה משנה מה אתה עובר? אתה בן תורה? אומר לו, אתה יש לך כיפה? אתה מקיים תורה על מלא? מקיים בו. לא מקיים, אין לך לאן לבוא. אני הזדעזעתי. וזה קורה לעצמו חסיד? אולי חסיד של היטלר? אולי חסיד של הנאצים הארורים? רבותינו היום מקרבים גם את הרחוקים, גם את בנט. אם הוא רוצה לחזור בתשובה בו, אם הוא רוצה לבוא להגיד שלום, להתקרב בו. אף אחד לא אמר להתקרב אליו, אבל יש מצווה לקרב אותו. אף אחד לא אמר להיות כמוהו, אבל יש מצווה לתת לו לראות איך אפשר להיות ולחזור. ככה מחזירים יהודי? ככה עשה, ככה הפך להיות ישו.
זה דרך לקרב יהודי. אתה יכול לצעוק בשיעור, להגיד בשיעור הכל מה שאתה רוצה. להתפוצץ, כמו שאומר החזון איש. בשיעור אדם חייב לתקוף, לתת בראש. אחרי השיעור, חבק אותו, נשק אותו, תאהב אותו. זה אח שלך. הוא בא לשיעור. עצם זה שהוא בא, הוא כבר רוצה להתקרב. הוא הרים לך טלפון, תקרב אותו. תהיה לו שמש. החשכת אותו, מסכן. ישבתי בכיתי, שלומי. אמרתי, זה חסיד? חסיד של מי? של הנאצים. אמרתי, אם אני אוכל לפגוש את היהודי הזה, ולא משנה איך הוא אמר לו, אתה מבין שאתה סיטרה אחרה? אתה רחמנה ליצלן. אתה מבין שאתה כמו, אתה גוי. אמר לו, אבל אני חלק ממכם, זה אחותי, זה... אני בסך הכל... אמר לו, אתה לא... אחר כך הוא אומר לו, טוב, אם אני וזה וזה, אתה יכול לפחות למסור לה שהתקשרתי, להגיד להם אני שלום. מה אמר לו? שמעתי. יחד יחד שואל! לא סתם יש לו שואל על הראש. ככה מתנהגים ליהודי? זה לא יהודי שהוא התקשר אליך. הוא רוצה את הקרבה שלך, הוא רוצה לראות את אחותו. הוא אומר לו, אבל זה אחותי, אומר, אין דבר כזה צנוע אחותי. אתה לא נחשב. מה זה? זה יהדות? זו נצרות? זו כבירה? זו שנאה? זה לא אנושי? בטח לא יהודי. יהודי צריך להיות שמש.